אני הבעלים של חברת EVTEC טעינת רכבים, שמי אלדד מיכאילוביץ'. אני אלכס, אני בעלים ושותף בחברת EVTEC טעינת רכבים. ב10 שנים האחרונות אני מתעסק ביבוא חלקי אפטר מרקט לרכבי מרוץ וקצה. יש לי תואר שני מהטכניון בהנדסה אזרחית. ניהלתי פרויקטים, מגה פרויקטים בארץ פה, גם במשרד הביטחון וגם בבתי חולים פה בארץ. עולם הרכב זה החיים שלי. גם ביום שהוצאתי רישיון, הדבר הראשון שעשיתי עוד בכלל לפני שהיה לי רכב, זה לחשוב איך אני משפר אותו ומה אני עושה ואיך יהיה לי יותר כיף ותמיד היה לי את הפשן לעולם הרכבים. לפני 3 שנים, באחת השיחות עם אחד מהספקים שלי בארצות הברית, הציעו לי עמדות טעינה. הדבר הזה הדליק לי נורא. הבנתי שיש כאן צורך שאני חייב למלא אותו. וכאן אלדד זרק על ההזדמנות וקפצתי עליה. השילוב של שנינו מוליד one stop shop. מה זה? מקום שמאגד לכם את כל הפתרונות במקום אחד. עמדות טעינה פרטיות, עמדות טעינה עסקיות, עמדות טעינה מנוהלות, מערכת לניהול עמדות טעינה, בקרת תשתיות, התקנה של עמדות טעינה, הכל במקום אחד. במקום לפנות לכל כך הרבה גורמים, פשוט תפנו אלינו.